לעזור. ולפני שנשיך עם אותו, אני רוצה להגיד לכם שוב תודה רבה שבאתם, אני עונן גדול, אני רוצה לך את העניין. ותודה רבה למחים, אני גם רוצה שתודה על כוחרת, נזיקה לסי, תחתו. עכשיו הכל נרגע, כל הטור המיוגע משחרר מהחרדות, מתחלף מהמדים. החוק האפל, איזה כיף מיילד, ומעבר הגבעות, קו האופק מתאים. עמוד האוהל לאורך המסע, בכל מה שהוא עשה, הוא ספר את השעות בשבילים הכי קשים. איך ירוץ במדבדות אל ריח שנוגות, אל האור החדרים, שלווה של יום שישי. ליד המדורה יש קפה על הקירה, עוד מעט מתערר עד קרוב יותר לעיר. ובאדמה ריח מלחמה, רק עשר פעם הקטע בסלע שוב. בטח ישנה באותה דירה קטנה ששכרו ליד הים כשהכל ממש התחיל. אולי היא מאיתה מתעוררת במיטה או יוצאת אל הרחוב עבודה בתוך מאיר. ואם היא רק תרצה, הוא יסביר, היא תתרצה, ואולי אם הוא יופיע בדלתה, יהיה כמו אז. יום חדש, יום חדש, יום חדש.
תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה.